לעשיו יש נכד, הנכד המובהר שלו, העילוי של עשיו, הגאון, הגאון של עשיו, הנכד שהוא מתגאה בו. מי זה היה? עמלק. מי זה עמלק? אשר קרחה בדרך. עמלק, מה זה קרחה? לשון מקרה. זה התמצית של עשיו, מקרה, הכל מקרה. עשיו בראשות הנכד שלו עמלק, כל דבר זה מקרה. אתה שואל אותו, למה, איך זה קרה לך? לא יודע, מקרה. יש כאלה שאתה תשמע אותם במקום להגיד מקרה, מזל. בוא נה, היום היה לי מזל. וכשלא הולך לו, היום לא היה לי מזל. יש כאלה, אתה תשמע אותם, אין לי מזל בחיים האלה. אני אומר, אין לי מזל. יש כאלה שבמקום להגיד מזל, הם אומרים, יד הגורל. זה יד הגורל. הוא גורילה, והוא אומר לך, יד הגורל. מה זה יד הגורל? הוא יגיד לך גורל, מזל, מקרה, אבל לא השם. לא השם! אומר רבי יונתן אייבשיץ, אבל אדם שזוכה לזהות בכאבים שהוא עובר בחיים. איי, אדם שזוכה לזהות, אבא זה אתה, זה אתה קורא לי בכאבים האלה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, קודם כל דקה ודקה שהוא סובל, מנקים לו עוד עבירה, עוד פגם, עוד חטא. מנקים, זה מנקה אותך. כל דקה, כל שנייה של סבל שאתה אוחז, אבא זה אתה, אבא זה אתה. ניקוי, ניקיון, מנקים את הנשמה שלך. לא רק זה, אלא שמהצרה עצמה, שהוא מצא שם את השם, עוד יצא לו מזה ישועה גדולה.